נציב יום בלחש. אמן. שבירת המידות. ידוע שאדם מורכב מארבעה יסודות: אש, רוח, מים, עפר. מהם נובעות כל המידות הרעות המוטבעות בנפש האדם. כדברי הגאון הקדוש רבי חיים ויטל בשערי קדושה, חלק א', שער ב'. אש, יסוד האש, ממנו נמשכת הגאווה הנקראת גסות רוח, ובכללה הכעס. כי מפני הגאווה מתכעס האדם כשאין עושים רצונו. ונכלל בזה הקפדנות בליבו. כאילולי הגאווה לא היה מקפיד בליבו. ובקשת השררה והכבוד להתגאות על הבריות. והשנאה לזולתו על היותו גדול ממנו. כל זה מוטבע ביסוד האש. הרוח. יסוד הרוח, ממנו נמשך דיבור הנקרא שיחה בטלה. והן לדבר חנף ושקרים ולשון הרע, ולגלות את השבחים שלו לבריות ולהתגדל בפניהם. זה מי שיש בו יסוד הרוח. יסוד המים, ממנו התאוות לתענוגים. והתולדות הם שתיים: החמדה, לגזול ממון חברו, בכל אשר לא להתענג בהן. והקנאה, כי יקנה בחברו אשר יש לו ממון רב, וכיוצא בזה. יסוד העפר, ממנו מידת העצבות בכל הפרטים. והתולדות אחת, והיא העצלות לקיים תורה ומצוות מפני עצבונו על השגת קנייני הבלי העולם הזה. אלה ארבע יסודות שאדם מורכב מהם, ומהם נובעות כל המידות הרעות שמוטבעות בנפש האדם. וכל אדם מורכב בצורה שונה. יש אחד, יש לו 80% אש, 5% מים, ועוד ככה, ייצור מעורבב. אבל כל אחד יש בו, יש אחד המיזוג שלו שווה, יש אחד קיצוני וכו'. לפי זה האופי של האדם. אז זאת אומרת, כל אדם צריך לדעת שהוא נברא במידות מוטבעות בו. הרמב״ם אומר שיש גם מידות שאדם נוטה עליהם בטבעו, אבל הן לא מוטבעות עדיין. הוא נוטה, יש לו נטייה אליהם, והוא יכול כמובן להגיע אליהם. נגיד אחד לומד תורה, אבל נגיע לחלישות, ופתאום רואים שיש לו נטייה למסחר, והוא שואף למסחר ולא חוזר יותר לתורה. אז היה לו את הנטייה, אבל כל זמן שהוא למד תורה ולא היה לו בעיות, אז הוא למד תורה ולא ידע אפילו שיש לו משיכה למסחר. ואחרי זה התברר שיש בו את הדבר. ויש מידות שאדם רוכש וטבעים שאדם רוכש מהחברה בהמשך חייו. זה תלוי באיזה חברה הוא נמצא. הולכת צדיקים יחכם, הולכת חכמים יחכם, ורועה כסילים ירוע. אז קודם כל צריך לדעת בכל אדם שיש בו ארבע יסודות. חייב שיהיה בו מכל המינים האלה, אבל במינונים שונים. כשאדם משנה את טבעו והרגלו,
כמובן את הטבעים הלא טובים, או משתמש בהם רק כטובים, הרי הוא זוכה לתואר עובד אלוהים. כמו שביאר האגרא דחלה במעשהו של פינחס, בטבעו הוא היה איש חסד, ובראותו נבלה שנעשתה בישראל, שבר את טבעו והרגלו, והשתמש במידה ההפוכה, מידת הגבורה והקנאות. ועל כך דייקו חכמים ואמרו, בדין הוא שיטול שכרו. בדין, בגלל שהוא שינה את טבעו מחסד לדין, אז בזכות שהוא הפך את טבעו לדין, אז בדין הוא שיטול שכרו. אבל אם הוא היה עושה פעולה שהיא תבועה בו, לא מגיע לו שכר. אבל אם הוא שינה את טבעו, הוא עשה פעולה הפוכה ממהותו, מאופיו, אז מגיע לו שכר על שינוי, כמו כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעות. בדברי קודשו כותב האגרא דחלה, בזו הלשון, והנה אין תמה בעשותו מצווה שהיא אינה נגד טבעו. אבל בעשות האדם דבר שהוא מתנגד לטבעו בעבור אהבת הבורא, לזה קוראים לו עובד אלוהים. זה הפירוש שאמרו חכמים זיכרונם לברכה בחגיגה ת' בשבתם וראיתם בין צדיק לרשע, בין עובד אלוהים לאשר לו עבדו. אינו דומה השונה פרקו 100 פעמים לשונה פרקו 100 פעמים באחד. בפרש בעל התניא בפרק ת'דבר, להיות שכל לימודם היה ללמוד כל פרק 100 פעמים, כולם היו לומדים 100 פעמים, כך היה לימודם, על כן שב העניין להם להרגל טבעי, ולא נקרא עדיין עובד אלוהים בזה. מה שאין כן האחת היתרה שהיא כבר לא כתבע, לזה יקרא עובד אלוהים. בקיצור, מי שמשבר את הרגלו ואת טבעו לכבוד השם יתברך, בזה הוא נקרא עובד אלוהים. ולא זו בלבד, אלא אדם ששיבר טבעיו ומידותיו נקרא צדיק גמור, ואילו חברו שהורתו ולידתו בקדושה עם תכונות טובות ומשובחות נקרא צדיק שאינו גמור. כמו שלמדנו בעניין של רבי אליעזר רבי עקיבא, שרבי עקיבא נענה בתפילתו ורבי אליעזר לא, ושאלו, רננו שם התלמידים החכמים, מה התלמיד יותר גדול מריבו? יצא בת קול ואמרה לא, אלא זה מעביר על מידותיו וזה לא מעביר על מידותיו. שאלנו, אפשר שרבי אליעזר לא מעביר על מידותיו? יש תלמיד חכם שלא מעביר על מידותיו? באמת תלמידים כאלה גדולי עולם? אלא הוא נולד עם טבעים טובים, רבי אליעזר. הוא לא צריך היה להעביר על מידותיו. זה היה הטבע שלו, ככה הוא הורגל. אבל רבי עקיבא שינה טבעו. בהתחלה היה רוצה לנשוך נשיכת חמור תלמידי חכמים, ואחר כך לימד עליהם זכות ואמר את השם אלוקיך תירא לרבות תלמידי חכמים. אז הוא שינה את טבעו. אדם כזה שמעביר על מידותיו, זאת אומרת משבר את המידות שהיו לו, משנה את הטבע, אז גם הטבע משתנה מפניו, וגם מוחלים לו על עוונותיו, וכן על. אז מי שמשבר את טבעו נקרא צדיק גמור. מי שנולד ככה ולא צריך לשבר, צדיק שאינו גמור. זאת אומרת, הוא לא גמר את עצמו להיות כזה, הוא בא ככה.
מובא מהרב הקדוש רבי פנחס מקוריץ, אותו תגן עלינו אמן. באמרי פנחס, שער בית עוד בית, צדיק גמור פירושו לימוד. גמור זה מלשון גמר הגמור, שלמדו את התלמוד. צדיק גמור זה אדם שלימד את עצמו להיות צדיק. זאת אומרת, הוא פשוט לימד את עצמו להיות צדיק. שיבר את הטבע. כי גמרא זה לשון תלמוד, לימוד. אדם שהיו בו מידות רעות ושבר אותם, זה נקרא צדיק גמור. צדיק שאינו גמור, פירוש הוא לא לימד את עצמו, הוא נולד ככה עם מידות טובות. אז הוא צדיק, אבל הוא לא כמו זה, שמלימוד של עצמו הפך להיות צדיק. מי ששבר מידותיו הוא נקרא צדיק גמור, כאילו צדיק למוד שלימד את עצמו להיות צדיק. זה עדיף ממי שנולד בטבעו ככה, כי הוא לא פעל בעצמו שום דבר על עצמו. ולכן הוא גם לא יכול לשנות סדרי בראשית. רבי עקיבא שהיה צדיק גמור, יכול היה לשנות את הטבע. עכשיו נביא כמה עצות מספרי צדיקים, כדי שנוכל לשבר את הטבע במידות הרעות. בשיעורים הקודמים למדנו שהדרך הישרה היא דרך אמצעית. עם זאת, כשאדם רוצה לשבר טבע, צריך לשנות מקצה לקצה לתקופה מסוימת, עד שיוטבע בו טבע שני. הפך מטבעו והרגילו עד כה. ואז, כיוון שהוא מקצה לקצה, אז הוא ישוב לדרך האמצעית בהמשך הזמן. כך הם דברי הרמב״ם בעניין הלכות דעות, פרק ב' הלכה ב'. כיצד רפואתם של חולי נפש, חולי נפש הוא קורא לאלה שיש להם מידות רעות ולא יכולים להשתלט עליהם. מישהו בעל חמה עצבני, אומרים לו להניג את עצמו שאם הוכה בכולל, לא ירגיש כלל. וילך בדרך זו זמן מרובה, עד שיתעקר החמה מליבו. ויחזור לדרך האמצעית, שהיא הדרך הטובה, ואז ילך בה כל ימיו. בעל הקו הזה יעשה בשאר כל הדעות. אם היה רחוק לקצה האחד, ירחק לקצה השני. וינהג בו זמן רב עד שיחזור בו לדרך הטוב. זאת אומרת, אדם שאוחז בדרך קיצונית במידה, נגיד עצבני, תמיד על כל דבר קטן הוא מתעצבן, מתפוצץ. הוא צריך להגיע לקצה השני, אלם, להיות סותם את פי בכל מריבה, בכל מצב, אפילו יקרה מה שלא יקרה. תקופה מסוימת עד שירגיש שהוא כבר מבליג יחסית, ואז יגיע למדרגה בינונית. לא צריך אסור לכעוס בשום מצב, על רשעים מצווה לכעוס. חללי שם שמיים מצווה לכעוס. אבל זה רק במקרים נדירים שאתה באמת אוהב השם ולא סתם עצבני. ואז זה מצווה. אבל שאר המקרים כאילו לא לכעוס. כאילו עובד עבודה זרה. ממש. יכול לצאת מזה לשגעונות עד הריגה. באור הדבר כתב הרמב״ם בשמונה פרקים, פרק רביעי. רפואת הנפש כרפואת הגוף. אם יחלה ויתחמם האדם יותר מדי, דיינו יש לו מעלות חום גבוהות, 41,
צריך רופא לתת לו מאכלים קרים לקררו יותר מדי, להעמידו על מזג שווה. לא לוקחים מאכלים עכשיו שמחממים ומגבירים תגבור את החום בתוך הגוף, שימות. כי ברגע שהוויסות של הגוף משתנה, אדם חולה. גם אם יורד מ-37 מעלות למטה, גם כן מסוכן. לכן צריך לשמור על ויסות. שינוי וסת, תחילת חולי, אומר הרמב״ם. כשמתחילים לשנות את הויסות, וחורגים מה-37 מעלות חום, מתחיל חולי. אז צריך לדעת, אם הוא יש לו חום גבוה, צריך לאכול מאכלים המקררים מאוד את הגוף. לכן שמים לחום, חומץ, במצח, ברגליים, זה מצנן, ומוריד חום. כן, בחולי הנפשות, אם נטע אדם אחר מידה רעה, צריך להטות את עצמו עד הקצה השני, עד שיעמיד אותו אחר כך בדרך אמצעים. אז זה אומר הרמב״ם. אבל הגאון היעבץ, זיכרונו לחיי העולם הבא במגדל עוז, כותב שאין עצה זו ברורה ומוחלטת. שאין סדר זה של רפואה בדוק ובטוח להועיל בכל אופן ובכל אדם ובכל מידה. שלא ייתכן להכריח הטבע לקפוץ בפעם אחת מקצה אל קצה אחר המתנגד. לא כך שמענו, בין ברפואת הנפש, בין ברפואת הגוף. הלו, אם נצווה למי שנתקרר בחורף, שיכנס בחדר חם מאוד, ימות מיד בלי ספק. וכן להפך, אם נתחמם מאוד במלאכה או במרחץ עד שהזיע, נצווהו ללכת למקום קר ביותר, יסתכן בוודאי. וכן בכל ההפכים בפתאומיות, תתפעל הנפש ביותר, תבהל ותפרח מיד. זה מעניין מה שהוא אומר, כי אלה שהולכים נגיד לחמם טורקי, הם נכנסים לחמם טורקי ועושים שם חום גדול בתוך המקוואות האלה והכל, ואחר כך קופצים ישר למים קרים, כמו חיסום לגוף, ולא מתים. אולי הוא מתכוון שזה לא עצה שתתאים לכל אדם, כמו שהוא אמר, שאין עצה זו ברורה ומוחלטת, וזה לא בטוח ובדוק להועיל בכל אופן ובכל אדם ובכל מידה. אז הוא אומר, צריך לסווג את זה. אי אפשר להגיד בזה פתרון לכולם, בכל מצב וכו'. אמנם ריבותינו הקדושים מעורי החסידות הכריעו בבירור כדעת הרמב״ם. למשל, רבי אלימלך מליז'ינסק, אותו תגן עלינו, בצטיל קטן אומר, באוטוז, האדם לא נברא בעולם רק לשבר את הטבע. לכן יזרז את עצמו לתקן מידותיו בשנת 18 דווקא. כמו שאבהר, כגון מי שנולד בטבע של עקשנות, ישבר את טבעו 40 יום רצופים, לעשות דווקא להפך ממה שיעלם במחשבתו. וכן, מי שבטבע הוא עצל, ירגיל את עצמו 40 יום רצופים לעשות כל דבר בזריזות. הן בהולך לשכב על מיטתו, הן לקום בבוקר ממשכבו,
הן בזריזות לבישת בגדים ונטילת ידיים ולנקות את גופו, וללך בזריזות לבית הכנסת תכף אחר קומו מהספר וכיוצא בהם. וכן מי שטבעו בישן, אבל מה חלק של בושה רעה, כי יש בושה טובה, ירגיל את עצמו 40 יום להתפלל דווקא בקורם, בכוח תנועת עבריו, לקיים כל עצמותיי תאמרנה, ולברך על התורה בכל רם, עד שיעזרוהו מן השמיים להסיר את הבושה הרעה הזו. יש אנשים שקמים על ספר תורה ואומרים ברכה בשקט. קודם כל הם לא מוציאים מדי חובה את השומעים, כי צריכים לשמוע שבע ברכות. וזה מגאווה, הם מתביישים, אולי הם יטעו או משהו. זה מתביישים, לא, זה לא בושה טובה, זה בושה רעה. זה מגאווה, פחיתות. צריך לברך בכל רם, 40 יום הוא נותן עצה, לברך בכל ולהתפלל בכל. אמנם שלא יפריע לחבריו, אם זה לבד, אז יתפלל בכל. כיוצא מזה הוא כתב גם בספר הקדוש, נועם אלימלך, פרשת צו, בדיבור המתחיל בלבש הכהן, נגד מידתו הרע שיש בו באדם, התאמץ מאוד לעשות הפך מידה זו. למשל, אם יש בו מידת כעס, יכריח עצמו להתאמץ לבבו להיות רחמן על כל דבר. אם יש בו מידת גאווה, ישפיל עצמו בתכלית השפלות מידה כנגד מידה. ואז כאשר יתקן המידות שבו ויתנהג כן ימים רבים, כל ימי חייו, אז זיכויים בו אשריך בעולם הזה וטוב לך לעולם הבא. אז הנה הוא הולך לפי שיטת הרמב״ם, שצריך ללכת מיד מן הקצה לקצה. בספר הקדוש אור פני משה מצטט את לשון הקודש של העוללות אפרים, מי שמורגל במידה רעה עד מאוד ונדבה ליבו לשוב, אזי צריך תחילה לתפוס בקצה האחרון של המידה הזאת. אחר כך בהמשך הזמן יבוא אל דרך המיצוע בסוד, והבריח התיכון מבריח מן הקצה אל הקצה. אז יש שתי קצוות, צריך לרדת מהקצה לקצה, ואז נהיה בריח התיכון, אתה מגיע לדרך הממוצע. וגם מעמיס העניין בפסוק, איש על דגלו באותות לבית אבותם, יחנו בני ישראל מנגד, סביב לאוהל מועד יחנו. איש על דגלו. איש זה יצר הרע שנקרא איש. כאשר הוא על דגלו המיוחד לו, היינו מידה רעה שהוא מרגיל את האדם בה, באותות, מראה לו שהדבר נחמד ותאווה, אז אין רפואה נגדו, רק יחנו בני ישראל מנגד. רוצה לומר הרחק הרחק מן הקצה לקצה. ברמז זקף גדול על מילת מנגד. הטעם זקף גדול הוא מעל המילה מנגד, שצריך אדם לזקוף זקיפה גדולה נגד יצר הרע, עד שיתמיד בהיפוכו זה כמה שבועות. אחר כך בהמשך הזמן, סביב לאוהל מועד יחנו. אז יהיה כבר דרך הממוצעת, לא בקודש פנימה, ולא זרעה לחוצה, רק מידה בינונית, סביב לאוהל מועד. אם
אם האמור מפרש הרב הקדוש רבי יעקב מפולוניה, זכותו תגן עלינו אמן, בספר הקדוש בן פורת יוסף, פרשת ויחי, מביא על המשנה באבות, פרק ד' משנה א', את זה הוא חכם, הלמד מכל אדם, את זה הוא גיבור, הכובש את יצרו, איזה הוא עשיר, השמח בחלקו. איזה הוא מכובד, המכבד את הבריות. אומר, שמעתי ממורי הבעל שם טוב, זכותו תגן עלינו אומר. בשם רבי סעדיה גאון, כי עיקר בריאת האדם בעולם הזה לשבר מידות רעות שלו. כגון, אם מחמת חמימות הכבד טבעו להיות כעסן, ראוי לו לשבר טבעו וכעסו מה שאפשר. מי שטבעו בעצבות והוא מקונן ומתעונן גם בעבודת השם, אין זו מעלה. בכן, אם טבעו להולל ובתחן, יראה לשבר טבעו ולעשות ההפך עד לקצה האחרון. ובזה תובן המשנה. איזה הוא חכם? המשבר טבעו ולומד מכל אדם. בניגוד לטבע החכם, שהוא לא לומד מאף אחד. הוא חכם. אבל איזה הוא חכם? חכם אמיתי. זה ששובר את הטבע שלו. ומוכן ללמוד מכל אדם. זה נקרא שבירת המידות. איזה הוא גיבור הכובש את יצרו? מה פירוש? הוא כזה גיבור והוא לא מתגבר על שום אדם, אלא נכנע לכל אדם. זה גיבור. הוא שבר את המידות שלו. בניגוד לטבע של הגיבורים לשלוט באחרים. איזה הוא עשיר? השמח בחלקו. איפה אתם מכירים עשיר שיש לו מנה ולא רוצה 200, יש לו 200 ולא רוצה 400? איפה ראיתם עשיר שמספיק לא מה שיש לו? אבל אומר את המשנה, איזה הוא עשיר ששובר את טבעו והוא שמח בחלקו. לא עושה יותר מאמצים להשיג עוד עושר. ואיזה הוא מכובד, המכבד את הבריות. מכובד זה אדם שרוצה שיכבדו אותו. וזה שובר את טבעו, והוא מכבד את הבריות. אז את כל המשנה הוא מסביר. מי אלה הגיבורים האלה? כל אלה ששוברים את הטבע שלהם. מדהים. מדהים. יש עוד עצות, אבל בהמשך, בכל אופן, אנחנו מקבלים שבת שעה לפני הזמן, ולכן ישמחו במלכותך שומרי שבת וקורא עונג שבת, ישמחו במלכותך שומרי שבת וקורא עונג שבת, שבת שבת.